וואו, איזה גשם! תנחשו מי זאת פה שקמה על הבוקר עם הלוק של הביוקר ושכחה לקחת מטריה, אני. וואי, האיפור שלי הולך לרדת מכל הגשם הזה. אני אחכה שהגשם טיפה יפסיק. יש לי כאן צל. וואה. יושבת כאן על ספסל באמצע תל אביב. יאללה, אתגר, אני ממשיכה. ואני כבר הגעתי, זה ליטרלי כאן. יאי, התרגשות. קבלו את השטיח האדום, שעכשיו הוא ממש רטוב. בוא ניכנס, כי אני לא רוצה להתרטב. עוד מעט כשלא יהיה כאן גשם אני אעשה תמונות. עכשיו פחות מתאים. חגיגי. זה ממש אדום, בגלל שהכל כאן אדום. לקחתי את הכרטיס שלי. אומייגאד, זה הגזמה. טוב, אני נכנסתי, ככה זה נראה מבפנים, די עמוס. כאן מצטלמים, ואני רואה שיש כאן הרבה תקשורת. כאן בעיקרון יושבים לפני שהתצוגות מתחילות. בכלל לא סיפרתי לכם איפה אני, אבל נראה לי זה די ברור. אני בשבוע אופנה, בפעם השנייה כבר, שנה שעברה הייתי בפעם הראשונה. אני אשים לכם את הקישור של הוולוג בתיבת מידע, אם לא ראיתם. אני רואה כאן אנשים שאני מכירה. תראו איזה מושלם הם התלבשו, מה זה הסטייל הזה, וואו! שיקמס. אני אראה לכם את המתחמים שיש כאן. יש כאן כל מיני מתחמי צילום. אופה, יש כאן טיק טוק. מרגישה בבית. חבל שאין של יוטיוב, זה יותר טוב. או, תראו, זה מסתובב. איזה קטע. אז הנה המתחם של הטיקטוק. כאילו, עושים כאן סרטוני טיקטוק? וואי, זה יפה. וואו, איזה יופי ששמו את זה. מעלה מודעות למי שלא מכיר את הפסוריאזיס. היי, לא! איך קוראים לך? נועה. תירשמו לאחרות שלה. תודה רבה. את צופה? כן, ברור. די, איזה כיף, בת כמה את? 13. את בת לתצוגה של פיקס? כן. גם אני. וואלה, מגניב, יהיה כיף. וכאן זה התור. תור ארוך מאוד. כולם הולכים לתצוגה של פיקס. אומייגאד, יש לך ולוג. היי. אנחנו נכנסנו. שלום גם לך. כאן זה המסלול. אנחנו שורה שלישית. נראה לי אנחנו ממש שם. מוש מוש. אני מתרגשת כאילו אני מקסימום צועדת על המסלול עכשיו, למרות שאני באמת צועדת, פשוט לא מדגמנת. איזה מצחיק שאנחנו מחזיקות את המצלמה. כן. ואנשים כאילו רואים את זה. צריכות לעשות תודה על שאנחנו פשוט צועדות עם המצלמה. כן, ממש. הכי קצה. ממש. אנחנו ממש קרוב להתחלה. האולם עכשיו מתמלא. אז אני כאן עם טלטול. האמת שגם שנה שעברה היינו ביחד. נכון. מה זה, כבר נראה לי איזה שנה שלישית. שלך. לא, גם את היית. לא, אני פעם שנייה, אבל את צעדת בתצוגה הראשונה שלך. שזה וואו, על ההתחלה כבר לצעוד. האמת, את יודעת, יש לי חלום קטן כזה גם לצעוד, אפילו שאני לא דוגמנית ולא כלום, אבל לפעמים... חייבת. כן, כי יש כל מיני, נגיד, את יודעת, חברים מהרשת שצועדים, ואני אומרת, מה זה, בא לי גם. נכון, לגמרי, זה בדיוק עכשיו עברנו פה, ואז אני אומרת לה, אנחנו חייבות לעשות תצוגה, שאנחנו הולכות ככה עם המצלמות שלנו. כן, ממש, וואי, תצוגת יוטיוב. יואו. נעבוד על זה שנה הבאה. כן. אגב, מי שהזמין אותנו לפיקס, אז זה עדן דניאל גבאי. שאני מטורפת עליו. חולות עליו בטירוף, והוא צועד בתצוגה. שהוא גם, הוא יוצר תוכן. נכון. אז זה אומר שהכל אפשרי. הכל אפשרי. מה, ראיתם אותו בפרסומת של סופר פאם? בוא שנייה נעשה לו הרמות. וואו, מדהים, אמא שלי שרופה עליו. אמא שלי כל הזמן שלחת לי סרטונים שלי. די, גם שלי. וואי, איזה קטע. כי הם גם פרסים. נכון, גם שלי. כן, האימהות של שתינו פרסיות, והאימא שלו פרסית, ואימא שלי אומרת בדיוק את המשפטים שאימא שלו אומרת. גם אימא שלך? כן, כן. די. קיצר, נעשה מפגש אימהות. נעשה. ממש. We judge men and women the way we judge slim and plus size people. We can seek for equality in all genders and we can achieve it. פתאום אנחנו רואות שיש כאן חברים שלנו, גם לי הנוגה!
Just trying to live the fantasy. פגשנו כאן צופה שמלא שנים, נכון? כן. היא כבר בת 15 וחצי. מעצבת? כן, אני מעצבת אופנה. ויש לה בקרוב תצוגת אופנה. נכון, פורן גם. באמת? שלום! אנחנו עכשיו בהפסקת צהריים, מנשנשות לנו. לקחתי... דברי, ואז בתורות. גם היא מצלמת ולוג, אז זה כזה... בתורות עושות. ממש. אז לקחתי אייס שוקולד, וכריך עם סלמון, שכמו שאתם יודעים אני חולה על סלמון. לא, אני לקחתי סלמון. תיקה ממני. האמת שכן, ראיתי שלקחת סלמון ואז לקחתי גם, באמת. ולקחת שוקו חם? שוקו חם. האמת שנראה לי בגלל כל הלחץ שהיה להם שם, הוא לא יצא כזה מתוק. אה, כן, עמוס כאן בטירוף. כל מי שהיה בתצוגה הגיע לכאן, ופן פקט על טל, היא לא אוהבת קפה. אני לא שתיתי, נראה לי אפילו פעם אחת בחיי קפה. מה? לא נכון, את חייבת לנסות. אולי פעם אחת שניסיתי לשתות כאילו מאמא שלי, אבל זהו. וואו. לא שתיתי קפה. הלוואי עליי לא לאהוב קפה. אני כל החיים לא אהבתי, ורק כאילו כשעברתי לגור עם ניקיטה התחלתי לאהוב. די, אז אני לא... אולי שאני אעבור עם רונן על זה. וואי, בעזרת השם בקרוב, לכו תדעו. יאללה, בתיאבון, אני כמו סתומה, קמתי בבוקר וגם טל, ולא אכלנו ולא שתינו. כן, כלום. לא חכם. עכשיו השעה, עוד מעט 2. קבלו את הלוק של המושלמים האלו. חברים, אני רוצה לדעת איזה קורנפלקס אתם אוכלים בבוקר. אם אתם אוכלים פרוסטיז, תצביעו פרוסטיז. אם אתם אוכלים טוויקס, זה נקרא. אה, אני אוכלת קוקו פופס. אופה, אתם רואים? לכל אחד יש מקום. מה הקורנפלקס האהוב עליכם? מהממת. מושלם. עכשיו תלכי, מהמם. וואי, סטייל. מהמם. טוב, אנחנו עכשיו נכנסנו לתצוגה השנייה להיום. של אריאל טולדנו, של שמלות קלה, אוי, אוי, אנחנו דורכות כאן על הסט. שמו כאן כל מיני צמחים, אז צריך להיזהר, לא לדרוך על זה. הפעם אני טיפה יותר קרובה. ברוכות וברוכים הבאים לשבוע אופנה קרונית פק תל אביב 2023. זה היום השני שלנו. מי מאיתנו הבנות לא יודעת מה זה להרגיש ככה ככה לפני שמקבלים מחזור, פתאום יש חשקונים, הציצים גדולים, ואין מצב רוח, וכמה מאיתנו שומעו את המשפט, את כל כך עצבנית, מה, את צריכה לקבל מחזור? עצבנות יתר, באמת נטייה לדיכאון, חרדה. תודה רבה לכולם. תודה. וואו. זה מהמם. חן אמסלם. איזה חמוד זה? Oh my god. Yo, it's my meme. I won't stop till I hear him say. איזה יפה זה היה. זה היה ממש חגיגי, קלאסי כזה. מיכל מצאת, אם כבר את מצאת. טל מסתכלת, אומרת, את זאת אני רוצה לחתונה שלי. שלב התמונות, כמו שאתם רואים, שמש עכשיו, מקודם היה גשם נוראי. אז עכשיו אפשר להצטלם. בדיוק כאן, שנה שעברה הצטלמתי. אולי אפילו דרכתי בדיוק במקום הזה. יש מצב. וואי, איזה יפה. תודה. יאס. וואו, מה נעשה? זה הולכת בירוש. תראו איזה לוק מהמם, וואו, יאס קווין. וואו, וואו. יאס קווין, בום. סליי מאמא, בוטס דה האוס, דאון. איזה לוק, אורצ'וק, וואו, לוק של חתן. נכנסנו עכשיו לתצוגה האחרונה שלנו, והביאו לנו כאן מתנה. יש כאן סיכת ארנב. וואו, איזה יפה זה.
when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 yo, go, go, go. Hustle hard, hustle every single day. I'll be making moves till I'm buried in my grave. To the system, I don't wanna be a slave. I've been doing shit my way, or the highway. And in the driveway is a... הוא דומה לאמינם. Never gonna look back, cause damn, I was built to last. You move slow and I move fast, and that's facts. Only I can make a change, slowly take a step today. I will never be the same, cause that's what it takes. שמי סער, בזכות מחלת הסרטן הכרתי את איקי. אני חייבת להגיד שממש אהבתי את התצוגות שהלכנו אליהן, כאילו באמת כל תצוגה נתנה במה לאיזשהו נושא אחר. למשל התצוגה הראשונה של פיקס, אז היא נתנה במה לכל המידות. כמו שאומרים, את יפה בכל מידה, באמת היו שם דוגמניות ודוגמנים מכל הגדלים. והתצוגה השנייה של השמלות קלה של אריאל טולדנו דיברו על נושא כל כך חשוב, שזה ה-PMS, תסמונת קדם ויסטית. והתצוגה האחרונה, שזה מה שאתם עכשיו רואים על המסך, שאגב היא הייתה הכי אהובה עליי, אז התצוגה הזאת באה לתת במה למעצבים צעירים ישראלים שהם מתחילים בתחום, וזה פשוט מדהים בעיניי. סיימנו עכשיו, וואו. וואו. הכי אהבנו אותה, אני הכי אהבתי. אני גם. היא הייתה מטורפת, היא הייתה כמו בתצוגות באופנייב, כמו בתצוגות שיש בסרטים כזה. זה גדול, זה שונה, זה משהו שלא היית שמה. כשאני באה לתצוגת אופנה, אני רוצה לראות דברים מטורפים. גם הסולידים היו יפים, כאילו גם הדברים היותר עדינים, אבל כאילו השמלות, וואו. הארנבים. וואו. 3 days later. אני עכשיו הולכת ליום הולדת. תגידו, אנחנו כאן ביום הולדת. ילדה ביום הולדת שחוגגת יום הולדת 9, מתרגשת? אתם מתרגשים? כן! שלום לכולם! I'm a big fine, need time, and I'll soon be with it.